שלום, שמי אדוארד, ברוך הבא, ובינלאומי אולפן נתניה וארץ ישראל, מצוין. אני רוצה אחרי
אבל אנחנו נהיה חברים טובים. זה חברים וכיתה ואולפן ובינלאומי נתניה, ארץ ישראל. זה טיול ונתניה וירושלים. עכשיו זה אמריקן אלוויס פרסלי מסעדה. זה מצוין, כן? כן. כי
שם יצחק, היה שלוש, לא, שלוש עשרה. בן היה בן שלוש עשרה. ובחודש דצמבר באנו כל המשפחה שלנו לישראל כדי לחגוג הבר מצווה שלו. המסיבה הייתה בירושלים, בכותל המערבי. רב חבר של בעלי, חבר של בעלי, שם התפילין הראש של בני. והם התפללו ביחד, גם הבעלי והרב התפללו ביחד, והבן שלי קרא את ההרשה, את התורה, והוא קרא טוב מאוד. הוא חכם. כן, עכשיו הוא חכם. הגשנו מצוין ושמח, ואחרי הגודל חלכנו למסיבה במלון חייף בירושלים. והיינו שם כל המשפחה מבנזואלה, ממדריד, וגם מישראל. קרולה, תדברי עם התלמידים. מישראל. וגם הזמנו חברים, והמשפחה הייתה מיוחד, לא, הייתה נחדרת. זה יותר מן הכלל. יוצאת מן הכלל. והיום אחרי, היה יום 29 דצמבר. אז בערב הייתה לנו עוד שמח חדש. שמחה חדשה. זה היה יום אחרי הבר מצווה. אחרי. אחות שלי, מרגריטה, שהיא גרה בישראל, ילדה הבן שלה הקטן, אביון. נולד לה בן? נולד או ילדה? היא ילדה, כן. היא ילדה הבן הקטן שלה. ושבע ימים אחר כך היינו בגמילה במלון דן בצליה. וואו. כן, הייתה מסיבה גדולה עם האורחים שלכם. הייתה עוד מסיבה שמחה בכל המשפחה, והיה זמן מיוחד. ותמיד אזכור אותו. עכשיו זה כיתה ונתניה והולכת וירושלים טיול. זה הרבה היסטוריה. זה מצוין, ירושלים. ברוך הבא.
הבת שלי גם לומדת באולפן וגם לומדת בבית ספר תיכון. זה בית ספר, בית הספר האמריקאי באבן יהודה. זה בית ספר שהם מלמדים באנגלית, כי אנחנו עוד לא לומדים, אנחנו לא מדברים עברית טוב. ויום אחד היא אמרה לי שהיא רוצה להשתתף את הקבוצה רובוטיקה בבית הספר. אז אמרתי לה, בסדר. רובוטיקה. זה תחרות רובוטיקה. פיזיקה. מכנית. אלקטרוניקה והכל. אז אבל אני לא ידעתי מה זה, מה חיכה לי. זה נכון, אני לא ידעתי מה מחכה לי. השנה, בבית הספר שלה, רק השנה התחיל להשתתף בתחרות הזאת. תחרות רובוטיקה. זה יום, זה השנה. זה קשה לבנות רובוט בארבעה
עכשיו זה טיול וכיתה ומושב זה ספייס פארם. מה זה ספייס פארם? זה פטרזיליה, פפריקה, זה עוד עוד עוד. זה מצוין. אני נולדתי בארמניה, בעיר אבוגיאן. זו עיר חדשה על יד ירבן. ירבן זה בירה ארמניה. נולדתי שם, אבל כל יום הייתי בירבן. בירבן יש... בירבן יש הרבה מוזיאונים ותיאטרונים. עם חברים שלנו אנחנו אהבנו ללכת או לקולנוע או לתיאטרון דרמטי. יש גם בארמניה, בירבן, קרקס גדול. כשהייתי ילד כל שבת היינו בקרקס. למדתי בבית ספר באבוגיאן בירושלים, בבית ספר רוסי. בבית ספר רוסי. זה בית ספר ביותר טוב מכל בתי ספרים בירושלים. זה בית הספר הטוב ביותר בעיר שלי. כן. אחר כך התקבלתי לאוניברסיטה חקליטה ארמנית. חקליטה יודעים? לא. חקליטה. חקליטה. בורה. חקליטה. ما
יפה מאוד ולא כמו תרבות של של המדינות מכל העולם. קולטורה. קולטורה? No, culture. כן. Okay. יוון, דוגמה יוון ביותר עתיקה מרומא. יוון ביותר גדול מרומא. יותר. יותר גדול מרומא ב-21 שנה. אני חצי יהודי, חצי ארמני, אבל כשאני חושב על החיים של ארמני ושל יהודים, בשבילי יש הרבה מן המשותף. מין המשותף. חיים של ארמנים וחיים של יהודים. גם בשביל ההיסטוריה קשה, בשביל אנשים ארמנים ובשביל אנשים יהודים. גם בשביל שואה ורצח העם של ארמנים. שואה זה הרוקוס. גם בגלל הבעיות הגיאוגרפיות. גם ארמניה במצור, גם ישראל במצור. גם אנשים ארמנים, גם אנשים יהודים, אנשים גדולים. זה אנשים גדולים. ואני גם גאה בשני הצדדים שלי. צד וצד. בשני הצדדים שלי. גדול פעמיים. Come on, Kalashnikov.
הצרפתית זה סירופ עם, עם עצים, מייפל. הם נתנו הסירופ, הם בבשל, והם עושים בבקבוק, וכל בישראל בחנות. הכל בקנדה זה גדול, מכונית זה גדול, הרחובים זה גדול, הקניונים זה גדול, וגם האנשים גדול. אנשים גדולים. כל האנשים במכונית. אבל אתה אומר שאין הרבה מכונית, ואין הרבה אנשים, ואנשים במכונית. אבל האנשים זה בקנדה לא הרבה ברחוב. הכל במכונית. לא חולקים ברגל. לא חולקים ברגל. זה למה הכל האנשים שמן. walking around, but I do have a lot of people. And this guy, McDonald's or Burger King, I call, אתם רוצים, כמה אתה רוצה? הם נותנים הקוס הזה. מתנה. אתם רוצים כמה אתה רוצה? מלא עוד פעם. וכל הרחובים, הרבה מסעדה, בית קפה עם דונלדס. זה מאוד פופולרי פה, דונלדס. ומשטרה, המאחלת במשטרה עובר, אז המשטרה לא יכול ללכת שם אם הם שמנת, לא יכול לרוץ עם הגנבים. לא יכולים לרוץ מה? אם לא לקחת עם הגנבים. זה חברים ואולפן, עכשיו זה מסעדה ונתניה. אני
מכירה אותם הרבה שנים. כשהיינו סטודנטים, למדנו ביחד באוניברסיטה. הלכנו למסעדה, דיברנו על חיים בישראל ובאוקראינה. אכלנו, שתינו יין והחלטנו לטייל לאירופה ביחד. יש לי חברה בגרמניה, היא גרה בעיר מינסטר. גם איתה אני מכירה הרבה שנים. אילונה, גם אותה, לא איתה. גם אותה אני מכירה הרבה שנים. עבדנו ביחד באדסה. היא הרבה פעמים הזמינה אותי לבקר אותה ולבקר במקומות מעניינים בגרמניה. כשידעה שאני רוצה לבוא לגרמניה, היא אמרה, שם עיר ברוגה, עיר הזאת מצאה חן בעיניי ביותר. גם נסענו לפריז. ראינו בפריז ארבע ימים. נסיעה הייתה מצוין. עכשיו כשנפגשים עם חברים שלנו, תמיד תסתכלים על תמונות מטיול וחלומים על טיול הבא. אבל איפה עכשיו עוד לא יודעים. סיפור אמייזינג אדוארדו. מה זה אמייזינג אדוארדו? אחד, אמייזינג אדוארדו קוסם מצוין. קוסם זה קוסם ודיוויד קופרפילד וקוסם והודיני. אתה יודע הודיני? ודיוויד קופרפילד, כן? ועוד ב-50 קרקטורים, Amazing Eduardo. זה קרקטורים לשיר אחרי סיפור, קצת דמונסטריישן, סיפור. לשיר ואלוויס פרסלי, לשיר וניל דיימן, לשיר ועוד פופולריים ו... Sammy Davis Jr., Dean Martin, Jerry Lewis, עוד. ואני מדבר עוד קרקטורים ודונלד דאק, ועוד ספרדיה קרמן. שמינר קרמן יפרן. ועוד אוגי אוט מונסטר. אני אוכל אוגיות, ואני מדבר בפופאי,
very free. Why? Malasot. Ah, that's a bohan. About yom echad bohan, ani lo mitin free, ani lo mitaber free, ani lo mitkatov free. Boy, boy, boy. About the morat shayim, the mitsuyan. אתי ומחל זה מצוין, אני מבין עברי, קצת, לא, קצת, קצת, קצת. ועכשיו אני מדבר עברי, קצת, אני כותב עברי, קצת, קצת, אני מבין קצת עברי, ובאולפן אני מדבר עוד, אני מדבר רוסית, קצת, זה הרבה אנשים רוסית. Здравствуйте, как дела? Они говорят, Санкт-Петербург, Десфардик, Ола, как бы сказано, Bonjour, monsieur, qu'est-ce que tu veux? Он, Седбер, Хунгар, Хунгарит, Белупан. Сервус, Ходбот, Хадбот. Он. А вал, Ахорей, Улпан, אני רוצה עבודה ובית חולים ורופא קומיקאי. אתה יודע מה זה רופא קומיקאי? כן, בשביל ילדים. כן, כן, בילדים. זה הרבה אנשים, זה לא מרגיש טוב, זה לא שמח. אני רוצה עבודה בלי כסף ועבודה, אני רוצה בגדול פסטיבל, קרניבל ופורים ויום עצמאות, לא, אני רוצה לא כסף, אני עובד, אבל אני רוצה לדבר עברי, צריך, זה לא טוב. אתה מבין, כן? כן. אוקיי. עכשיו אני רוצה קצת דמונסטריישן. אני רוצה שתיים יבורים בו, הנה, and who wants to help me? Paul? Stein?
לספר. אני רוצה לספר. Okay. Place of birth. Novosibirsk, году Виталя Иги Немцов, в Руси, в Маараф, Сибири. Иги Банта, в Хибанта Бешанот Элев Шмона Смеот Шаим В Шлош Молодой и... Мазе Митпатахат? זאת עיר שעכשיו היא קטנה, אבל לאט לאט היא... Oh, growing. אני לא חושבת שקשה בשבילו לספר זה בעירי. תגידי, אני חושבת שזה קשה בשבילך. בשבילך לספר זה סיפור לעירית המלחלת. היום המתחל. אתה צריך לספר בראש, לא קורא... סבלנות! אה, אוקיי. זה כמו על הבית. אני חושב שלא כולם יכולים, וזה לא נורא. אז כשהוא עובד, עובד. לא, זה טוב מאוד, טוב מאוד. זה טוב, זה טוב. מצוין. לא כולם, אבל... זה היה מעניין מאוד וטוב מאוד. כן, זה טוב, לא, זה טוב מאוד. ברדיו ג'אז מוזיקה מיד
אני רוצה לנגן וללמוד ג'אז מוזיקה, אבל ג'אז מוזיקה קשה מאוד. אז עבדתי, עבדתי עוד ועוד. בסוף ידעתי קצת ג'אז מוזיקה. אבל עם חברים ניגדנו בבית קפה, במסעדות, בחתונות, בבר מצוות, בכל מיני מסיבות, כל השבועות. אבל היה לי מזל גדול, כי אשתי לא אמרה לי, זה הוא אני, הוא הגיטר שלך. עכשיו אני חושב, זה הגיטר שלך. כן, כן. עכשיו יש שבע גיטרות. יש. לא בישראל. בבית שלי בצרפת, היה לי חדר מיוחד, שפה יכלתי לנגן בלי חש, רק לעצמי. לפעמים אני כותב שירים עם מילים ומוזיקה, אבל אני לא משוחרר גדול, אבל אתקדם בעזרת השם, אתקדם, כן? מבינים מה זה, סליחה, לא, מבינים מה זה משורר? לא, לא, משורר זה איש שכותב פואטיקה. אה, משורר. זה הפרופשיונל, זה המקצוע. אתה לא? אני לא משורר גדול, אבל... אני לא משורר גדול, אני כותב. אבל אני לא פרופשיונלי. כן, כן. אני לא יודע, אבל... אם אני עצוב, אני מנגן שירים שמחים, ואם אני מאושר, אני מנגן שירים עצובים. אני לא יודע למה. כל שנים נסעתי לאיסודה, לפסטיבל. איסודה זה עיר קטנה בצרפת. שם יש שיעורי שיעורי גיטרה וכל מיני קונצרטים. עכשיו אני רוצה לתת הגיטרה הראשונה שלי לבני, אבל הוא בן כבר 24. אבל כשאני יודע שהגיטרה הזאת לא תהיה בשבילו אהבה הראשונה, שהוא 24. זהו. יש וידאו לגיטרה שלי, ואני מנגן, בתוך הוידאו. זה חברים ואולפן, עכשיו זה מסעדה ונתניה. הרגשתי עייפה מאוד.
ואני הלכתי לישון וחלמתי חלום. ובחלום בא אליי המלאך שלי. בחלום. הוא יפה, יפה מאוד. יש לו עור לבן ועיניים שחורות ושיער שחור. והוא דיבר אליי. השם אוהב אותך מאוד מאוד. השם אוהב אותך מאוד מאוד. כי את רוצה להודות לו על הכל. ואני שאלתי אותו, כמה זמן אני אחיה? והוא ענה לי, אני לא יודע, אבל הכל יהיה בסדר. כמה זמן יהיה טוב? איך יהיה? והתשובה? אוקיי. והכל יהיה בסדר. כי השם פותח צינור, עם הרבה הרבה מים חיים בשבילך. והמלאך שלי, ואני ראיתי גם גן גדול, ירוק, עם הרבה הרבה מים, מהמם. והמלאך שלי נשק אותי במצח, ואני התעוררתי. בפעם השנייה, במהלך שלי בא אליי שוב, בחלום, והוא דיבר אליי ואמר לי, השם רוצה שאת תדעי שהוא שם הנשמה שלו בעינייך. והתעוררתי. ואני מקווה המלאך שלי שהוא ישוב אליי, כי אני רוצה יודעת מה השם רוצה לומר ממני. מה השם רוצה ממני? אני מחכה שהמלאך יבוא אליי כל לילה. ואני סיפרתי. יפה, מאוד. זה חברים ואולפן, עכשיו זה מסעדה ונתניה. עכשיו ממפיס טנסי, ארצות הברית. אלביס פרסלי, יהודי, רוק אנד רול. תגיד שלום, לוק!
wealthy, a permanent place to dwell. Wait, wait, it's not the end of all this grieving. I'll be so long, you're married. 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 I've been so lonely, I've been so lonely that I could die. Well, that's all right with you. Well, that's all right, Mama. Just any way you do. Well, that's all right. Well, that's all right. That's all right now, Mama. Anywhere you do. My mama, she done told me. My papa done told me too. Son, that gal, you're fooling with. She ain't no good with you. Well, that's all right. That's all right. Well, that's all right, Mama. Anywhere you do. אוקיי, לחיים. כך, כך. צריך פוט, לחיים. אוקיי, מצוין. Here, you go, come here. It's on.
This is matama. I'm going to give you one matama. You did? There you go. Yeah, I have to learn it. No, I'm just going to say it.